אנשים שעובדים קבוע, את המשחק העמים הפולרי ביותר, על אוטו, בתקווה הסתייה גדולה. המשחק בדרך של גם מספרים, שאז הרווח אינו על חשבון נפשית הזולת. וזה במידה לכל אחד שולח כזיס אחד. ידעתם, במוצע אחד שבו יזוג רווח עסק גדול באוטו. המטרה לאפשר לכמה שיותר אנשים לגעת בחלום. תוכנית הלוטו זה די מצליח, עובדה. לא קשה להוכיח שזוכים בלוטו. מי שמאמין בהשגחה אינו צריך להרבות בקניית כרטיסים ולחשוב שככל שיקנה יותר, כך הסיכוי שיתמזל מזלו. טעות, זה בזבוז כסף. אנשים זכו ברכישת טופס אחד. ופעם אחת חישבתם כמה אתם מוציאים? אם לא, תופתעו לגלות בחשבון פשוט שרק מכרטיס הלוטו שרובכם משקיעים עליו פעמיים בשבוע פלוס הזכיות, אפשר להגיע לכמה אלפי שקלים השקעה בשנה. כל אחד צריך להשתדל ולהשאיר פתח למזל לומר את דברו. אך למה להשקיע כסף? לכן אני מציע לכם להשתתף בהגרלת הלוטו פופולרית ללא תשלום ולא שותפים בחינם. כן, וזה למען איכות הסביבה. כל שעליכם לעשות זה פשוט מאוד, לאסוף או לשמור רק 10 בקבוקי פלסטיק או פחיות, שתייה ריקים, ולגשת איתם לסופר הקרוב ולקבל תמורתם 3 שקלים פלוס ספח שאיתו אתם יכולים להירשם להגעת הלוטו הקרובה. פרטים נוספים וזה מפורט מתחת הסרטון ובהצגות.